החלון הביטה וכתב בה מה היום קרה פתאום מציאות או רק חלום בתי הלכה ולא אמרה שלום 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 בבו בבו בתי אל ביתי ענק עזרי כי אם לא את את ליבי שוברת את היית ביקבתי אהבת פה רוצים לברך רפי כן אחרי שהכל שנגמר אנחנו נתאר את השם יחד כן? שאתה תודה שלא נתאר מה שאומר יחד אה כן, מה אין לך? אין לי מוסלח אין שבוע על יד הפסנתר אתם יודעים, הצלפחים הם מרגישים די גדולים, אבל יש להם שם יקים. ששר האוצר... הבא שאני אראה לך